ערב טוב וברוכים הבאים לאצטדיון בנתניה. סיבוב חדש בליגת 1-0. הפועל חדרה מארחת את הפועל באר שבע. קבוצה אחת שרוצה להדביק את הצמרת, קבוצה אחת שלא רוצה שהתחתית תדביק אותה. נראית ההשפעה של ההתקפה הזו של הפועל באר שבע. עכשיו עם ספר רגל שמאל, הכדור בקורה. הזדמנות של באר שבע עם גורדנה. פסט הדרך לשער, גורדנה משאיר, עוד ביתה ממרחק! הרמן יורד נהדר, ספר, רגל שמאל, זה שילוב מנצח מבחינת הפועל באר שבע. ספר יורד בשמאל! שער כמו בספר! 1-0, ענק, ענק, ענק להפועל באר שבע, פעם אחת בקורה. פעם שנייה הרמן נדף, ועכשיו שהכדור נעדף לספר, הוא נעצר רק ברשת. אנטוניו ספר, איזה גול הרביעי שלו, העונה. השחקן של הפועל באר שבע על הדשא, זהו הראל שלום. זה מה שקרה להראל שלום, המפגש עם גוטליב. גרינפלד רץ כדי לראות האם מגיע כאן יותר מכרטיס צהוב. גרינפלד ראה מספיק. והוא מוציא כרטיס אדום. זהו הראל שלום, שלושה עושים את התנועה לתוך הרחבה. אבי המרחיק עד עדן שמיר, גם הוא רוצה לבעוט מרחוק! ויש עדיפה יפה של הרמן. ספר. ספר נכנס לתוך הרחבה, בדש עובר אחד. בדש מסובב לרחוק! גיא בדש עושה כאן 2-0 הפועל באר שבע. מי צריך עזרה מחברים כשלכל אחד מבאר שבע יש כזו סמלית? שער סולו נהדר של בדש, והפועל באר שבע מתקרבת לעוד ניצחון. ההתפתלות הזו, המעבר והסיומת המופלאה. הפועל באר שבע משיגה ניצחון שלישי ברציפות ועולה זמנית למקום השלישי וממשיכה במומנטום הנהדר שלה. אולי זה קצת מאוחר למאבק האליפות, אבל הליגה שלנו צריכה את הפועל באר שבע כמו הפועל באר שבע,